שלום לך, מר בר שפטר. כן, כן, כאן, כאן. שיבר מהמיקרופון. שיבר, שיבר, שיבר. אז צהריים טובים לעורך הדין יורם שפטר. מי אומר לי צהריים טובים כל כך יפה? אתה בטח שואל סתם בבדיחות הדעת, זה אני הרי. רק תאמר לי, סמרקט שכמוך, איך נבחר It's My Life? לא, אתה כבר... אני לא מבין. איך, כיצד זה יכול להיות? כן, מי בחר כבר... את השירים? צעירי כחול לבן? יורם, שנייה, אתה... כמה סחים? אתה בוחר להתמקד דווקא בשנת ה-2000, במצעד ה-2000, אני בון רואה. ג'ון בון ג'ובי. כן, אתה כועס על זה, אני זה רואה. זה האיש היחיד שבובת השעבה שלו כן. נראית יותר כמו בן אנוש ממנו. לא, בוא, אתה מגזיק. וגם, כאילו, וגם... בבקשה, בבקשה, דבר. שרה מוצלח כן. יותר, אם תשאל אותי. אבל אני אכן שי, שואל אותך. שי, תלחץ הקלט. לא. אתה מתחיל, אתה מכין משהו. בעיניי בכל מקרה מצעד מאוד נחמד. ואתה לא חייב להסכים, אתה יודע, אבל היו הרבה שירים יפים ב-2000. או, ה-2000. כן. אותו עשור ביונסו ג'ייזיסטי, 9-11-יסטי, קאזה נפסטריסטי, אפרטו בוימבלדיסטי. או, וואו. 10 שנים מצחינות מסנדלי קרוקס. טישרטים של TNT והבל פה של מנחי אקזיט. נכון. בהן סוף סוף התפרקו להקות הבנים והבנות רק כן, ברור. כדי ליצור דבר מזעזע אף יותר, פרויקטי סולו. מה יש לך נגד סולו? וראשם כמובן ביונזה. אה. ביונזה. אותה מגלומנית עם תסרוקת בקבוקים וירחיים של קווטרבק. בסדר. טוב. וכמובן. כן. שי. ג'סטין טימברלייק. מה איתו עכשיו? אותו נער בר מצווה מחופף. אוקיי. מוכר מחושקן בבלוברד, שמישהו שפך לו מנה חמה נודלס על הראש. הוא מעריץ את מייקל ג'קסון כמו ילד פתטי בתוכנית בראבו. אוקיי, אוקיי, בסדר. כן, וכמובן, איך אפשר בלי נומה נומה יי? השיר שגרם יותר נזק לעם הרומני מאז המצאה את הבירה והאבטלה. כן, זה נכון. האמת, אבל לגבי שאר השירים אתה באמת מגזים. שי. לגבי נומה נומה יהיה, אני מודה שאני מסכים איתך. 10 שנים דוחות, מצחינות, אוקיי. נבובות, כוכב הנולדיסטיות, אוקיי. יוני בלוכיסטיות, טלנובלו באמיסטיות, כן. וכמובן אמינם. לא, כן. מה אתה רוצה ממנו? אותו הופך קציצות במגדריים. לא יפה. שנראה כמו סקול שוטר פוטנציאלי, ומדבר על אמא שלו כן. יותר ממני אצל הפסיכולוג. כן. לך בוא... לטיפול על חשבון הקופה ותניח לנו. כן, יפה שאתה חושב על ה... הקטע הכלכלי שלו. וכמובן, כמובן, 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 ליידי גאגה. כן. פריק שהוא שלם בבן אדם אחד. אבל זה... אדם שגם אמא שלו לא מזהה אותו בלי כותרת בתחתית המסך. אתה באמת מגזים. או! מה? אברי לוי. מאיפה אתה זוכר אותה? אל תגרום לי להתחיל. לא, אני לא, אני לא. אותה פוזרית קנדית, ילדת סנטר, שניזונה מפיצה עגבנייה וגרמה לנערות בנות 12 ללבוש עניבות, משל היו סמנכ"ל תפעול ב-IBM. שי, טוב, אוקיי. אקלט סדרה. אז זו דעתך, אוקיי. הנקודה ברורה. תודה רבה. תודה רבה לך, אמר. לא, אני שרון. אבל תודה רבה לך, עורך הדין יורם שפטל, שפינית מזמנך והצטרפת אלינו. תוכס לאקר. סליחה. תודה רבה. ושהקרש שלך תהיה לנצח away ב-ICQ. אה? אכזרי היום. ואיפה הבאתי את זה? לא, באמת שאלה טובה. טייכר וזרחוביץ' עם טייכר וזרחוביץ'. ICQ,